מה שקרה, כשעיינתי בדפים, אז לאט לאט שכחתי בכלל שאני מעיין בדפים, שכחתי שזה הספר של עמוס, ושקעתי כמו שאני שוקע בתוך ספר אמיתי. ואז בסוף כתבתי לו כמה מילים שזה פשוט ספר אמיתי. זה בשבילי, זה היה נפלא ונורא נהניתי מזה, ולפעמים אפילו שכחתי את העבודה שלי כמישהו שאמור גם פה ושם להעיר הערות, או לתקן, שגיאות וכו'. וזה הוביל אותנו למחשבה שערב אחד, כאשר יצא הספר, נעשה ערב מיוחד ונשלב מוזיקה. הייתה שעת בן ארבעים. יששכר מצא את אביו בדירתו המרווחת, מרווחת יחסית לימים ההם של תחילת בנייה עברית בחיפה, צירוף של באוהאוס גרמני, אבן ירושלמית וריצוף צבעוני בטעם ערבי מקומי, והוא רחון על שולחנו הכבד שניצב ליד הדלת הפונה אל הים, קרוב ככל שניתן למכור האור. פעם סיפר לו אבא שלא מחמת קמצנות אינו מדליק את המנורה, אלא שהוא מאמץ את עיניו לדלות כל טיפת חוכמה באור אחרון. כי דווקא מאמץ זה להתאחד עם הכתוב עם שקיעת השמש ולאחריה, הוא המביא לו שמחה רבה, והמילים האחרונות שיקרא לאורו הדואך של היום, הן הן שתארנה את נפשו בלילה. התיישבו זה מול זה על כיסאות גבוהי משענת, ואברום פתח כשעיניו נוצצות, ושפתו התחתונה הבשרית רוטטת, כי נכונה לגלגל אל קרבו מטעם ערב. ראינה מה מצאתי פה? מה מספרת האגדה על יוסף עליו השלום? שכידוע חשקו כל בנות מצרים את יפיתו והיו משליחות לעברו מטבעות של זהב שרק יביט בהם. אך הוא התברך, עמד ביצרו ולא שאל אין. משמע, אז רוח היה הלוחם. בתלאות אין קץ עמד הלוחם. והנה נאמר כאן, קרב את פניו אל הדף, רבי טרפון וזקנים היו יושבים בצילו של שובך ביבנה, והיו היונים מטילות עליהם את חראיהם, ונשאלה שאלה זו לפניהם, שנאמר, וגמליהם נושאים צורי ולות, להודיע שזו זכותם של צדיקים. תלה את מבטו בחלל, הרים את אצבעו, ובקול מתנגן פירש. יוסף הנער עליו השלום הורד ביד אחיו לבור ללא מים לקבוע שם בצמא. ואז נחרו האחים לישמעאלים בעד בצע כסף. אבל גמליהם נושאים צרי ולות, וכי למה? תשאל, השאיר מבטו אל יששכר, נו למה? שב וקרב עיניו אל הספר, שאילו ירד עכשיו הידיד האהוב עם הערביים, היה מת שבעתיים מריח הגמלים והיתרן, וזימן לו הקדוש ברוך הוא סכים מלאים בסמים וכל ריח טוב, טוב שלא ימות הצדיק חלילה מצחנת הערבים, הגמלים והיתרן. בנת? נשען אל גב הקורסה, ונאנח אנחת רווחה דקיקה, כמי שחלב מל משוכה רבתי, וכל הקשיים כבר מאחוריו. אבל הרוחניות ששרתה תמיד על פניו, ואהבת השלום שקרנה מהן גם אל חייו הגלוחות וגם מזקנו הדליל הסרוק, לא יכלו להסתיר מעיני יששכר שאביו נסחף אל מיני שבילים חדשים יוצאי דופן, ואולי אף לטעון הנוגד את עצם רוחה של אגדה הגיע. הגירוי שחש היוך הוא שני כמעט, מעבר לשמחתו הרגילה לדיונים עם אביו, שתמיד הרחיבו את דעתו וישרו על רוחו מרגוע. הניד ראשו קלות ואמר, הרשה לי לנחש, השאלה שלפנינו היא, מה לריח היתרן מכאן ולבין העמידה ביצר משם? אברום נראה נרגש כמי שעומד על סף גילוי גדול. צדקת בני, לא תמיד עמד יוסף ביצרו, וגם לא מעט יהירות הייתה בו כשהקנית את אביו ואת אחיו על דבר חלומותיו, מי כמוני יודע מה רב הכוח שנדרש מאדם כדי לעמוד ביצרו, כשם שיודעים לנו מה אז הפיתוי שלא לעמוד בו. והנה באים חכמינו ומספרים
שריח גמלים במטותה היה מבלבל את אשתונותיו של מציל עמנו, הורג אותו, רחמנא ליצלן, את אותו נער אז, שעמד בתלאות ותהפוכות אין קץ בדרכו מעלה מעלה, עד שהיה למשנה לגדול מלכי מצרים. וכל זה מחמת הריח. הכיצד? ישחר תהה אם על דבר יצרו של יוסף נרעש אביו, או על טיפשותם של חכמינו. ליבו אמר לו שאל הראשון, אצל כל גדולנו, ממשה רבינו ועד דוד מלכנו, המשיך אברום לאשר את ניחושו של בנו, משמשון בשדות פלשת ועד ירמיהו ששם על צווארו עול של בהימה, לא נמצא גם אחד שנסוג כזרת מריח היתרן, ראה נמר חכו רבותינו מריח אדמה והזבר, והרי אם בריחם של ערביים נבחל, אוי לנו ולתקומתנו.